לסגור את האוטו עכשיו, אה? כחלק ממאבקה שמשטרת ישראל נגד עבירות מין המבוצעות ברשת האינטרנט ובדגש על עבירות פדופיליה כנגד קטינים, הפעילה היחידה המרכזית של מחוז ירושלים, שוטרת שפעלה כסוכנת סמויה בפלטפורמות השונות תחת זהות של קטינה. יצא על הראשי, במדרכה ימני. קרי לבושה, מכנס ורוד, חולצה לבנה, שקית ביד ורודה ותיק שחור על הגב, ולפי עוד שלי נכנסים למעצר. משחת את הדלת ומדברת איתו, לא נכנסת לרכב עדיין. יש אישור למעצר, עמית בוא תתקדם. צרבו, הנה נפל לו הקפוצ'ון. תחת הדלת! גור את האוטו עכשיו. אני קוראת לכם ההורים לגלות ערנות גבוהה, ובכל מקום בו עולה חשד לביצוע של עבירה, יש לפנות למוקד 105 של משטרת ישראל.